הדבר. מה העניינים? אהלן, מה נשמע, אדר? היי, סבבה, סבבה. אני חושב שיכול להיות טיפה יותר טוב. אני כן רוצה לגייס את החברים לקמפיין גיוס ההמונים שלכם. לקחת את האולפן המדהים הזה, להעביר אותו שהוא נגיש לנכים, הן מבחינתך, רועי, והן מבחינת קהל שרוצה לבוא ולהשתמש בפסיליטיז המדהימים האלה שיש לך פה. וכפי שטענתי כבר קודם, זוהי בהחלט הזדמנות השקעה נפלאה ל-2020. אתה זוכר שהייתי פה ברדיו? ברור שאני זוכר. אולי תגיד ככה כמה מילים שהתארחת, אתה וג'ף ככה פה בתחנה? ג'ף ואני. ג'ף ואתה. מלהקת סיעם התארחנו פה לדעתי לפני, תקראתי אם אני טועה, לפחות עשור. נכון. כעשור. נהנינו, יצא מוצר נפלא, אין ספק שהמקום הוא סופר מקצועי. למיליון דברים, להפקות, לסגירות, לעריכות, לברודקאסט, לשידור חי, לפייסבוק, כמו שעושים עכשיו, וכן הלאה, וכן הלאה, וכן הלאה, ויש פה אנשי מקצוע. עולה לי בבריאות להגיד, אבל גם אתה, יש מקצוע מדהים. נכון, למה בבריאות? בריאות? אני סתם <laughs> ככה פולנים. <פה> <laughs> ויש פה באמת פסילטיז נפלאים, רק שצריך לקחת את המקום הנפלא הזה, לעשות לו קופי פייסט למקום. שהוא יודע להכיל, לא שצריכים לעלות שלוש קומות במדרגות, ואתה, הצורה היחידה שלך לצאת החוץ על כיסא גלגלים, זה עוד איך החלון, או להתגלגל במדרגות. <אח> אני חושב, אתה וזוגתך הנפלאה, שרון, שרון כמובן, היפה, וצריך לעשות את זה בצורה שראויה למאכל אדם, כלומר, במקום שנמצא הידע שלך, אבל שהוא גם נגיש מבחינתך כיושב על כיסא גלגלים, וללקוחות. שהם אנשים שיושבים על גיסי גלגלים, גם להם מגיע שירות. נכון. זה המסר, חברים, רוצו, תסגרו את הפינה הזאת בגיוס ההמונים. אני כמובן את שלי כבר עשיתי, זה כסף קטן, כמה לירות לכל אחד, ואתם בעצם עושים השקעה מדהימה לעצמכם ל-2020. בכלל, אני מאמין שאולי אם מישהו ישקיע סכום מכובד יותר, אולי לדעתי הוא צריך לקבל גם איזה בנפיט, איזה שעתיים אולפן. כמה שעות, תראה, אנחנו נותנים לאולפ... פה... רגע, לאולפן החדש, במקום החדש, שבשעה טובה ומוצלחת, בעזרת השם, יקרה במהרה כבר השנה, ששם, במקום החדש, יוכל לקבל שירות באולפן ובפסיליזם הנפלאים האלה. וגם פה. פה זה במיידי, אבל... פה זה במיידי. אבל העסקה היא לא זאת. היא צריכה להיות עסקה בעיניי שמי שתורם סכום מסוים, מקבל קרדיט באולפן העתידי. זה שיהיה בהמשך השנה, במקום שיהיה נגיש לך, וללקוחות, שיהיה נגיש. לא יצטרכו לדדה שלוש קומות במדרגות. אז גם בתור אחד שתמך בנו בפרויקט, אתה כמובן... מוזמן לאולפן החדש שלו. אני אבוא בוודאי, אבל אני מדבר גם על אנשים אחרים, שיהיה בהצלחה גדולה, יקירי. תודה רבה, אהוב. שא ברכה, טוב לראות אותך, טוב לראות את האהבה שלכם, שלך ושל שרון, ובשמחות. כן, יש לנו חתונה בקרוב, ואתה... חתונה, אז אנחנו... אתה מגיע עם הכינור ונותן לנו שם... אני אבוא, אני אצרצר טיפה עם הכינור.